באחת השאלות המרתקות ביותר בעידן המודרני, תורה ומדע, האם מדובר בעימות או בעימות, בעין ובאלף? האם באמת בעידן המודרני המדע והתורה מתנגחים ומתנגשים זה בזה? והאמת היא שדווקא בדורנו, בתקופה שאנחנו חיים בה היום, ככל שהמדע הולך וצובר תאוצה, מתקדם, מגלה תגליות חדשות, מתברר למרבה הפלא שנתונים שמופיעים בתורת ישראל כבר אלפי שנים, בפרט בתורת הסוד, בתורת הקבלה, בספר הזוהר, עץ חיים, בספרים אחרים, הדמיון וההשוואה שבין הדברים לא פעם מעוררים התפעלות ואפילו השתאות. בפרט כשמדברים על מכניקת הקוונטים עם נתונים חדשים שהתגלו בעשרות השנים האחרונות בעולם הפיזיקה, אבל אנחנו נעסוק בכמה שאלות שיותר מצויות, שרוב הציבור שקצת מבין בענייני מדע שואל את עצמו לא פעם, שאלות כמו התהוות היקום, המפץ הגדול, הדינוזאורים ועולמם, אבולוציה וכדומה. נפתח ראשית בשאלת התהוות היקום, רק נציין שהדברים מבוססים בעיקר בהרצאה הערב על תורת הקבלה, על דברים שמופיעים בספר הזוהר, נראה גם במקומות אחרים, אבל בעיקר נתמקד בספר הזוהר ובתורת הקבלה בכלל. במה שנוגע להתהוות היקום, כידוע, עד לפני כ-80-90 שנה, התיאוריה ששלטה בעולם, זו התיאוריה העתיקה מאז הפילוסופיה היוונית, שטענה שהיקום תמיד היה, מה שנקרא בספרים העתיקים, קדמות העולם. כלומר, לא תיתכן מציאות של בריאת יש מאין. בפיזיקה אין דבר כזה. אתה יכול לקחת חומר, להפוך לאנרגיה, לקחת אנרגיה, להפוך לחומר, אבל שיווצר יקום מכלום, זה דבר שהוא בלתי אפשרי לחלוטין. לפני כ-80-90 שנה התחילה תיאוריה שפרופסור ג'ורג' גמוב היה זה שהפיץ אותה יותר, בתחילה להגו לה המתנגדים וכינו אותה בלאג בשם המפץ הגדול, לאחר מכן זה השם שנתפס עד עצם היום הזה, תיאוריה ששולטת היום בעולם המדע, בפרט לאחר גילוי הקרינה הקוסמית, בריחת הגלקסיות, כלומר, רואים עד עצם היום הזה שהגלקסיות הולכות ומתרחקות זו מזו. כשם שאם ניקח בלון שיש עליו נקודות שונות וננפח אותו, ככל שננפח אותו יותר, כך כל נקודה מתרחקת מחברתה. זה בעצם מה שקורה ליקום. רואים שהכל התחיל מנקודה אחת, ועד היום התפשטות היקום מוכחת באופן מדעי. שתי ההוכחות האלה של בריחת הגלקסיות, גילוי הקרינה הקוסמית שמגליה קיבלו פרס נובל על כך, ביססו והוכיחו את תיאוריית המפץ הגדול עם עוד נתונים ועובדות שונות. לא פעם ישנם אנשים שאני פוגש לא מעט גם בארץ, גם בחול. לאחר הרצאה ניגש אליי בחור ישראלי שמתגורר שם, הוא אומר שבכל ליל שבת, הוא התחיל להתחזק, אז בכל ליל שבת הוא מארגן סעודה חגיגית אצלו בבית, ומגיעים כל החבר'ה הישראלים, והם מקדשים יחד על היין ושרים, האווירה מאוד נעימה עם דברי תורה. אבל הוא אומר, עם הכל אני מסתדר. שאלה אחת כששואלים אותי, פשוט תוקעים אותי, אין לי מה להשיב להם. הם שואלים אותו, הרי המפץ הגדול הוכח מבחינה מדעית. אז איך אתה מאמין באלוקים? איך אתה מאמין בתורה שמדברת על בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ? היום יודעים שיש את המפץ, זו עובדה מדעית. והוא אומר, אני מנסה לומר להם שהמפץ זה שטויות, זה לא נכון, זו תיאוריה, זה לא רציני. והם פשוט לא אגים לי. אז הוא שואל אותי, האם אני יכול לתת לו איזה כלי כדי להוכיח להם שהמפץ הגדול לא נכון? עניתי לו בחיוך, אני לא מבין אותך. עד שסוף סוף המדע מגלה את מה שתורת הקבלה טוענת כבר אלפי שנים, אז אתה רוצה לומר להם שזה לא נכון? הרי סוף סוף הם גילו את מה שכתוב. ובאמת נתבונן בדברים, בתרשים שלפנינו אנחנו רואים תרשים של תיאוריית המפץ הגדול, רגע ההתהוות זהו רגע המפץ, לאחר מכן יש את תקופת החושך, ההתנפחות, שפתרה הרבה בעיות בתיאוריית המפץ, וכן הלאה, ההשתלשלות עד ההתגשמות של כל הגלקסיות והכוכבים. זהו תרשים נוסף שנהוג להציג אותו רבות בעולם המדע, רגע ההתהוות, כלומר המפץ הגדול, לאחר שבריר שנייה, התנפחות היקום, זו תיאוריה שהוסיפו אותה בתקופה מאוחרת יותר כי היא פתרה הרבה בעיות, עד היקום המוכר לנו כיום. זוהי העמדה המדעית שטוענת שבעצם היקום הופיע כאשר פרץ אור גדול, שהיה ריכוז רב עוצמה של אנרגיה
הופיע, ולאחר שהתקרר בשלבים שונים, עבר תהליכים שונים, הוא התגשם ונוצרו כל הגלקסיות והכוכבים שאנחנו רואים אותם היום. מה בעצם טוענת היהדות בתורת הקבלה כבר אלפי שנים? כולנו מכירים את הפסוק הראשון בתנ"ך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בספר הזוהר כתוב ששני הפסוקים הראשונים הם רק מבוא לפרשת הבריאה. כלומר, כמין סיכום כללי, הוא עדיין לא אומר לך איך הכל התחיל. הוא רק אומר, תדע שבגדול, אלוקים ברא את השמיים ואת הארץ עם כל מה שיש בהם, והארץ הייתה תוהו ובוהו, כלומר, בשלב הראשון הכל התחיל מאי סדר, ומתוך האי סדר, לאט לאט דברים הסתדרו ונוצר הסדר. זוהי בעצם ההקדמה בגדול של שני הפסוקים הראשונים. אבל איך הכל התחיל? אנחנו יודעים מהתורה שהיקום נברא כתוצאה מהדיבור האלוקי. בעשרה מאמרות נברא העולם. אומר הזוהר, תחילת הבריאה בפסוק ג', מה כתוב בפסוק ג'? ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. באיזה אור מדובר כאן? מהו מקור האור הזה? אנחנו רגילים, כשמדברים על אור, להתייחס בדרך כלל לשמש, שהיא מקור האור הכי גדול שאנחנו מכירים. האם ייתכן לומר שביום הראשון לבריאה, יהי אור, הפסוק הזה מדבר ועוסק באור השמש? מדוע ברור שלא? כי השמש עדיין לא נבראה. כולנו מכירים את המשך הפסוקים, ביום הרביעי, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. אבל ביום הראשון אין עדיין מקור אור. אז מאיפה בא האור הזה? מה זה יהי אור? נראה דברי ספר הזוהר בפרשת בראשית. אומר הזוהר, תח הזה, בואו ראה. קד באה קודשה בריחו למברי אלמין, כאשר רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולמות, אפיק חד נהורה סתימאה. הוציא אור אחד סתום, זה האור הגנוז, האור הנעלם. כלומר, היה סתום בתוך משהו. דמינהו נהורה, שמאותו האור, נפקין ונהרין כל עינון נהורין דאתגליין. לא מזה יצא מיד החומר, אלא מהאור הגנוז הזה התפרצו אורות אחרים שכן התגלו, ומההוא נהורה, מאותו האור, נפקין והתפשטו והתעבידו שאר נהורין. מזה זה הלך עוד הלאה בשלבים, והתפשט עוד אורות ברמות אחרות. ואיהו עלמה אילאה. זה העולמות העליונים, ידוע בתורת הקבלה, כתוב שהאדם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. כל פעולה שאנחנו עושים כאן היא משפיעה בעולמות עליונים שהם מקבילים ליקום שלנו, ולאחר מכן התוצאה מגיעה לכאן. זה בעצם העולמות העליונים הרוחניים. ממשיך הזוהר, תו התפשט היי נאורה אילאה, עוד התפשט, המשיך הלאה, התרחק ממקורו, אותו האור העליון, ועבד אומנה ועשה האומן, כינוי לאלוקים, נהורה דלה נהיר, ביטוי מאוד מעניין שבפיזיקה הוא פשוט מדהים. הזוהר מכנה את החומר בשם אור שאינו מאיר. עשה האומן אור שאינו מאיר, ועביד עלמה תתאה. ומזה נהיה העולם התחתון, כלומר היקום הגשמי. אור שאינו מאיר זהו ביטוי מאוד מעניין, כי כידוע בעבר חשבו שחומר ואור הם שונים לחלוטין. לאחר מכן התברר שהחומר בחלקיקים הקטנים שלו מתנהג כמו אור. יש גלי ויש חלקיקי, ולא בדיוק הבינו איך הדברים מסתדרים. הזוהר משיב, תדע שהחומר שאתה רואה הוא אור, כי הרי כל מקורו מהאור האלוקי שיצא והלך והתפשט, לאט לאט הוא ירד מהעוצמה של האור המקורי, המקובלים מסבירים שהוא עבר מסכים שונים, עד ההתגשמות של החומר, כלומר החומר הוא בעצם אור שאינו מאיר. זו הגדרת תורת הקבלה לחומר שאנחנו רגילים לחוות ולראות. בספר עץ חיים, ספרו של הארי מצפת, שמרחיב את הדברים יותר, הוא מדבר על השתלשלות העולמות. זהו תרשים שמבטא את התהוות היקום על פי תורת הקבלה. שם בספר עץ חיים כתוב שלפני שהבורא ברא את הבריאה, בתחילה היה אור האין סוף ממלא את הכל. מה פירוש אור האין סוף? מדגישים המקובלים חלילה לחשוב שהאלוקים הוא אור. אם אתה אומר שהאלוקים הוא אור, הגשמת אותו. אנחנו יודעים שאינו גוף ולא דמות הגוף ולא נתפס במושגי בני אדם. אבל אין לנו מילים יותר גבוהות מהמילה אור האין סוף, אז משתמשים בביטוי הזה, אבל חשוב להדגיש מראש שאין הכוונה שהאלוקים הוא אור. בתחילה אומר הספר עץ חיים, היה אור האין סוף ממלא את הכל. ובאותו זמן לא הייתה אפשרות לשום חומר להתקיים, שום נברא לא יכול להתקיים. אפילו מבחינת, אם ניקח כבשן בטמפרטורות, לא אור האין סוף. כבשן עם מיליוני מעלות חום. אתה יכול להשליך לתוכו דבר חומרי, ומיד ימאס, לא יישאר ממנו כלום. כשאור האין סוף היה ממלא את הכל, לא היה שייך שתהיה מציאות של בריאה. לכן בתחילה צמצם את אורו במקום מסוים.
זה נקרא סוד הצמצום בתורת הקבלה. צמצם את אורו, כלומר אם על דרך הדמיון נתאר לעצמנו אוקיינוס אינסופי של אור, במקום מסוים הוא הוריד את הריכוז של האור, כדי לאפשר בתוך המקום הזה, שהוא לא פנוי לחלוטין מהאור האלוקי, אבל הוא בריכוז פחות, לאפשר שם מציאות של נבראים. כאן אנחנו רואים בתרשים שמסביב, ושוב זה רק לסבר את האוזן ואת העין, מסביב אור האינסוף, נתאר לעצמנו אור אינסופי שאין לו גבולות, זהו מקום הצמצום, הקטע הכהה יותר, אבל לתוך מקום הצמצום הוא הכניס קו של אור מלמעלה, והאור הזה כאשר נכנס הוא התנפח לצדדיו ויצר את מה שנקרא עולם אק. מקובלים מסבירים מה המשמעות של עולם אק, יקום רוחני גבוה מאוד. קו האור הזה המשיך הלאה, עבר מסך נוסף, התפשט לצדדים ויצר יקום שהוא העתק של מי שמעליו, אבל פחות רוחני. זהו עולם האצילות, מלשון אצל, קרוב מאוד לאלוקים. ממנו השתלשל עולם הבריאה, לאחר מכן עולם העשייה, בסוף עולם העשייה, כן, לאחר עולם הבריאה יש לנו את עולם היצירה, אלה ארבע עולמות אביה, ראשי תיבות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בסוף עולם העשייה נמצא היקום המוגשם. כל היקום שלנו, הגלקסיות והכוכבים, הכל נמצא כאן בעצם על פי תורת הסוד, על פי תורת הקבלה. שאלתי פעם את המקובל, הרב דוד בצרי מירושלים המפורסם, ראש שיבת השלום, שיבה של מקובלים. שאלתי אותו, האם נכון יהיה לומר שהמדע גילה בדור שלנו במאה השנים האחרונות, באמצעות המפץ הגדול, הוא גילה את מה שכתוב בספר הזוהר, הוא יגיב בחיוך. הוא אמר שהם גילו בסך הכל את התחתית של התחתית של דברי הזוהר. כי בוודאי שאין כלים לעולם המדע לגלות את עולם האצילות, בריאה, יצירה, אין כלים שניתן למדוד. הם יכולים לדבר על מפץ מכאן והלאה, כן? מהחלק הנמוך יותר של עולם העשייה, מהרגע שהאור מתחיל כבר להתגשם, מתחיל להיות מורגש עד ההתגשמות של כל החומר. אבל בהחלט שאין שום סתירה בין הדברים, ועד רבה, היהדות בתורת הסוד עוד הקדימה את עולם המדע. וזו דוגמה פשוטה עד כמה לפעמים אנשים נבוכים ונרתעים ממה שנראה כסתירה בין התורה לבין המדע, ובסך הכל כשלומדים יותר את מה שמופיע אצלנו ביהדות, מגלים שלא רק שאין סתירה, אלא יש כאן אימות באלף ולא אימות בעין.